חדש שלי, אין לי אישה אחרת, טוב לי עם מה שיש, את לי ולא אחרת, די לי במבטך. כמובן שלי לא יודעת שהפקתי את השיר הזה, אני עומד לעשות לה הפתעה. כן? אח שלי. אהלן, דורון. דורון בשבילי היום הוא באמת המורה שלי לדרך. אני מתקדם איתו, מופיע איתו במועדונים. איזה נוף, יא חלאולה. תבוא לחתונה רגוע, תבוא קול. 1,000 איש, קח אותם, תחשוב שאתה רואה חיות. כשאני בא להופעה, אני רואה זברות, נמרים, אני לא רואה אף אחד, אני שר, לא רואה אף אחד. תבוא עם ביטחון ותעביר אותה. איך אומר השיר? אין לי אישה אחרת, טוב לי עם מה שיש. אבל שמע לי, עופר, בוא נעשה חזרה לשיר שלא יפדיך בערב, אתה יודע שגם אני אהיה רגוע. כן אחי, בטח. בוא נעשה חזרה, שילך כמו שצריך, גם ככה. אני הבאתי גם את הבן שלי שם, הוא ינגן לך את השיר ככה פה בלייב, נעשה קצת חזרה על זה וזה שבערב זה יתקתק אותה חבל הזמן, אה? אחלה וכיף, נתקתק. אין לי אישה אחרת, יאללה טוב בוא. לי. יאללה, קום החתן, קום, קום, קום! אין לי, תן! אין לי אישה אחרת. מה זה הסרטון הזה עכשיו? חזק! אין לי אישה אחרת, טוב לי עם מה שיש, רק לי. עצור רגע. עופר, תן לי את השיר ככה עם כל הלב, תן לי עם תנועה. טוב לי עם מה שיש, אין לי אישה אחרת, טוב לי עם מה שיש. רק לי יפה. ולא אחרת, די לי פתח. במבטך. אין לי אישה אחרת, טוב לי עם מה שיש, רק לי ולא אחרת, די לי עופר, במבטך. שמע לאחיך, שיר הזה על היית הבא של החתונות. עופר, בהצלחה, אני איתך כל ערב, תהיה רגוע, תדע, הכל בסדר. דורון, תודה. אוהב אותך, ויאללה, בהצלחה נשמה, ויאללה. צחק אותה. גם אותי.